יממה לא פשוטה עוברת על תושבי כדור הארץ. לאן הכפיות שלנו הולכות? זה חבר? זה אויב? דברו אליי. אני מצטער, אבל אין פה שאלה בכלל. אני אומר לתקוף ועכשיו. סליחה? מה פתאום לתקוף? כי אוהב כפיות? תגיד תודה, אני יכול לקחת לך... גברתי. כל דבר אחר. הכפיות האלה הן שלנו, וככה זה יישאר. חברים, אתם אומרים פה דברים קשים. תשתה. דברים קשים מאוד. אני יכול להבטיח לכם שמרשי הוא חייזר רגיש, הוא חבר, שום פעולה צבאית הוא אסור. סליחה, איך ביוק נהיית העורך דין שלו? מי שמע? תייצרו את כפיות. מנסים כל הזמן, פשוט ברגע שזה נהיה כפית. מספיק, אני מאוד מצטער, אני אבטיח, נכון, אני אבטיח. אני חולה על השטויות שלו. כן, אני עושה עליו דוקו עכשיו. וואלה, איזה יופי, אני גם עושה, נראה לי. ניב! הרי נאמר, ויאג זה מול המיינה, אופסה לכם קפיטיינה. תודה רבה ונעבור לתחזית. בני? וואי וואי. תודה בני, פרסומת אחת וחזר. לרגעים בלי כפיות, מלכישות.